אז ברוכים הבאים להדרכה שלי, 5 דרכים אנרגטיות להביא בקלות את הרצוי ולהשיג יעדים בחיים. שמי שרית זיו, אני הילרית ומתקשרת עם רגליים על הקרקע. אני מומחית לציור אנרגטי, משנה אווירה, שנעשה גם הוא בתקשור. דבר ראשון שאני מבקשת מכל אחד ואחת מכם, שימו בטלפון שלכם את המספר שלי, כי בטוח שיהיו לכם שאלות, שיהיה לכם את האפשרות לפנות אליי בוואטסאפ באופן חופשי ולהתעניין. אז על מה אנחנו נשוחח היום? קודם כל, כמיטב המסורת אתם תשמעו כמה מילים עליי. אנחנו נדבר קצת על האנרגיות, על אנרגטיקה כגישה. אני מאוד אוהבת שדברים הולכים בקלות, ואני אספר לכם גם למה. בחלק העיקרי של ההדרכה שלי אני אמנה את 5 הדרכים האנרגטיות העיקריות שמשמשות אותי כדי להשיג דברים בקלות. קלות מבחינתי זו מילת המפתח, וככל שיותיר לנו הזמן, אנחנו נעשה סבב מסרים אנרגטיים בתקשור, כי אחד הדברים שאנחנו נעבור עליהם יהיה אותו ציור אנרגטי שאני עושה בסטודיו. אז קודם כל קצת עליי. קוראים לי שרית, אני גרה בגן יבנה. אני הילרית ומתקשרת מלידה. יש לי יכולת העברה אנרגטית מאוד חזקה, והיא משמשת אותי גם בסטודיו שלי, כמו שאתם תשמעו, וגם בחדר הטיפולים. אז יש את שני הענפים האלה, והם מאוד מאוד קשורים מבחינתי אחד לשני, כשהחוט המקשר הוא בעצם העברה האנרגטית והתקשור. בחדר הטיפולים אני מטפלת בנשים. המטרה שלי היא להביא את השקט, את היכולת לפעול בצורה חלקה, להשיג יעדים וכדומה. יש לי גם סדנאות, כמו סדנה לשחזור גלגולים וסדנאות להכניס את השקט לחיים. הסטודיו שלי הוא סטודיו לציור אנרגטי, זה חפץ מותן, אני אדבר עליו, שהוא מהווה כלי טיפולי שמאוד מאוד נעים להשתמש בו. ואם מדברים על אנרגיה, אז אנרגיה זה כלי העבודה שלי, זה הכוח הכי חזק בטבע, הוא מנחה אותי בכל רגע, גם בחיים הפרטיים שלי וגם בחיים שלי כבעלת עסק. על הגישה אתם תלמדו, אני מערכה במהלך ההדרכה. ולמה בקלות? למה המילה בקלות והעשייה והשגת דברים בקלות חשובה בעיניי כל כך? א', כשדברים קורים בקלות, אז זה מקל עלינו את היכולת להתמיד, ואם אנחנו צריכים לחזור על משהו ואנחנו יודעים שהוא הלך לנו בקלות, אז הסיכוי שנוכל לחזור עליו עולה. והדבר הנוסף זה המוח שלנו, שברגע שברור לו שמשהו הולך בקלות, הרבה פעמים הוא יתרגם את זה להנאה, והנאה באלף, וזה מאפשר להשיג דברים יותר טוב. ובאופן כללי, אין שום סיבה, לדעתי, שדברים ילכו לנו קשה בחיים. אז טוב, אז בואו נעבור ל5 הדרכים האנרגטיות העיקריות שמשמשות אותי. אז השיטה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא ניקוי אנרגטי או שטיפה אנרגטית. ובואו נחשוב ביחד על הרגע הזה שבו אנחנו חוזרים מהסופר, ועל כל אצבע שלנו תלויה שקית, מלאה הכל טוב, כבדה כמו לא יודעת מה. אנחנו סוגרים את הדלת של האוטו עם הרגל, רצים הביתה אל כיוון המטבח, והדבר היחיד שאנחנו מחפשים זה את השולחן שם כדי להניח את השקיות, כדי להיפרד מהעומס שיושב עלינו הרגע. כשדבקות בנו אנרגיות שתופסות מקום, שמכבידות, שאנחנו לא זקוקים להם, הן שוות ערך לשקיות סופר האלה מבחינתי, רק העניין שכאן אין לנו את אותו שולחן להניח אותנו. הן נשארות עלינו 24/7, תופסות מקום של דברים טובים יותר במקרה הפשוט, וממש מקשות עלינו להשיג את מה שאנחנו רוצים ולפעול כמו שאנחנו רוצים במקרה היותר קשה. אז כשמדברים על ניקוי אנרגטי או שטיפה אנרגטית, זה נשמע קצת אמורפי ויש המון המון שאלות. למשל, לא פעם שואלים אותי אם יש עוצמות שונות או רמות שונות
בעניין הזה, יכולות שונות בתחום, אז ברור, כמו בכל מקצוע, יש כאלה שהם חזקים יותר, טובים יותר, ופחות כמובן, ואיך זה משפיע על תהליך הניקוי. פה נכנס החלק המעניין בעצם, כי יש משמעות כאשר נדבקת אלינו איזושהי אנרגיה, וזה לא משנה אם זה מכוון או לא, יש משמעות מאוד גדולה לכוח של מי שהדביק אותה אלינו. כי מי שצריך לנקות את זה מאיתנו, צריך להיות בעצם חזק יותר, כדי שזה ילך בכלל, לא רק ילך בקלות. אז אני יכולה לספר לכם אנקדוטה, שאני חושבת שהאנרגיה הכי חזקה שנתקלתי בה, שמישהו הדביק למישהו, זה הייתה אנרגיה ש, שהמקור שלה היה רב מקובל, שנתן לבחורה כמאה שלא היה מותאם. והבחורה הזאת הגיעה אליי לסדרת טיפולים, ואני יכולה לספר לכם שקודם כל קלף את האנרגיה הזאת היה מאוד מאוד קשה, אבל אחרי שסיימתי את זה בטיפול הראשון שלה, הייתי חייבת לטהר את הבית שלי, את הבית הצמוד ואת כל החצר ברמה הזאת. ככה קשה זה היה. וכשאני מדברת על ניקוי אנרגטי ועל שטיפה אנרגטית ועל ההשפעות האנרגטיות, אז ברור שעולה השאלה הזאת, הפיקנטית, מה זה עין רעה? מה זה כישוף? אז מבחינתי עין רעה, כישוף ואפילו ברכה, זה אנרגיה, פשוט אנרגיה. פחות מעניין אותי מה המקור שלה, פחות מעניין אותי מה עמדה הכוונה, אבל אנחנו לא יכולים להתעלם מזה, שכשאנחנו מדברים על כישוף ועין רעה לפחות, יש פה המון עניין רגשי. יש פה המון פעמים כעס וטינה ושנאה, ולפעמים רצון להרע, אבל הבסיס של כל העניין הזה הוא בעצם אחד, זה פחד. מנגד יש את העניין של ברכה, שזה רצון טוב ואהבה ורצון להיטיב, אבל עם זה אני בדרך כלל לא צריכה להתעסק, את זה לא צריך לפנות. בשלושת המקרים האלה זו סך הכל אנרגיה, וכשאני עובדת לא מעניין אותי, כמו שאמרתי, מי שם אותה, למה הוא שם אותה. מה שכן מעניין אותי זה שאני, שעובדת כמו עובדת ניקיון, שעושה מטאטא או שופל ומפנה את זה, צריכה להיות פשוט יותר חזקה ממי ששם את זה, כדי שאני אוכל להצליח בעבודה שלי. עד היום, למזלי, לא הייתה אנרגיה שלא הצלחתי להסיר, ולפני שאני אספר לכם למי מתאים ניקוי אנרגטי, אני רוצה לשתף אתכם באחד הסיפורים הכי פיקנטיים שנתקלתי בהם ever בחדר הטיפולים שלי. אז הגיעה אליי בחורה שהייתה מאוד מאוד שפופה, והיא סיפרה לי, היא ממש הייתה עם הריסים בחול, זה היה משהו, והיא סיפרה שהיא מרגישה שאין לה אנרגיות בכלל, ושהיא עייפה כל הזמן, ועצבנית, וחסרת סבלנות, וברגעים מסוימים ממש מרגישה כאילו קשרו לה את הידיים והרגליים, היא לא מצליחה לתפקד כמו שצריך, ומה שהיא עושה לא עולה בידה כמו שצריך, זה משהו, תחושה של חוסר אונים מוחלט. ואנחנו שוחחנו, ומסתבר שיש לה חמות שהיא מכשפה עם תעודות, עובדת בזה מה שנקרא, ויש לה המון יכולות, והיא מאוד חזקה, והיא בדרך כלל די שוחרת רע, למרבה הצער, והיא די ממררת את חייה, היא עושה להם בלגן אנרגטי בבית כל הזמן, וכשהיא מגיעה אליה הביתה, היא עושה כל מיני פעולות, שבעיניה קשורות לכל דבר שנוגע לכישוף בערך, זה מה שהיה בתחושה. עכשיו אני בחרתי שלא להתעסק בכלל, לא בסובב ולא בסיבה ולא במי שעשה ולמה. בשלב הראשון, בסדרת הטיפולים שלה, מה שעשיתי, זה ניקוי אנרגטי סופר עמוק, איזון מחדש, והדבר הכי חשוב שעשיתי מעבר לניקוי, זה להקים לה מערך הגנה אנרגטי, הרמטי ומאוד קשיח. כבר אחרי הטיפול הראשון שלה, מבחינה אנרגטית היא כמו קמה לתחייה, והיא סיפרה שהיא מצאה את עצמה ניצבת בגאון, עם כל הכוח וכל העוצמות שלה מול החמות, מול המשפחה, ולא משנה מה החמות הזאת המשיכה לעשות ולנסות לעשות, זה פשוט לא הלך לה.
הבחורה הסתדרה לגמרי והתיישרה מבחינה אנרגטית, והתחילה לתפקד בצורה מוצלחת ביותר, והפיקנטריה הכי גדולה בסיפור הזה, שכעבור זמן לא רב, אותה חמות נחמדה, שלחה אליי מרגלת, שתנסה לברר מה אני עושה ואיך אני עושה את זה בכלל. אז אצלי אין סודות, ואני לא מסתירה שום דבר. זה עניין של יכולת ועוצמות, והיכולת להוריד מה שמישהו אחר הדביק, ולא משנה כמה זה קשיח וחזק. אז הבטחתי לספר לכם גם מתי נחוץ לנו ניגוי אנרגטי. ניגוי אנרגטי לדעתי זה גם עניין של השקפה. מאוד מתאים למי שמרגיש כובד, זה קודם כל, כמו שסיפרתי לכם על השקיות בסופר, שאנחנו רוצים להיפרד מהם. יש אנשים שמרגישים חוסר שליטה מסוים בחיים, יש אנשים שמרגישים שכל הזמן נופלים עליהם עוד ועוד ועוד דברים, ומשהו לא מסונכרן שם. והכי חשוב, זה אנשים שרוצים להחזיר את השקט, הרגיעה, ואת השמחה לחיים שלהם. אז אלה האנשים שמבחינתי הם הקנדידטים הכי טובים לניקוי או שטיפה אנרגטית. השיטה השנייה שאני רוצה לספר לכם עליה נקראת ביוסינטוני. זו השיטה העיקרית בחדר הטיפולים שלי. יש לה המון יתרונות, אבל לפני שאני אדבר עליהם, אני אספר לכם למה אני כל כך נמשכת אליה, ולמה היא מהווה את גולת הכותרת בעבודה שלי. אז קודם כל זו שיטה אנרגטית, והיא נסמכת על זיכרון הגוף. עכשיו, לכל אחד מאיתנו, הגוף שלנו יודע לתקן את עצמו ולרפא את עצמו ולטפל. אבל הוא כבר קצת שכח בגלל מרוץ החיים, ובכלל הסביבה שלנו שהלכה והשתנתה בצורה מטאורית בזמן האחרון, במאה השנה האחרונות. ושיטת ביוסינטוני בעצם שמה קוד ומזכירה לגוף נשכחות. אני מאוד מחוברת אליה מכמה סיבות. הראשונה זה שמי שפיתח אותה הוא מצד אחד הילר כמוני, מצד שני הוא גם מהנדס חשמל, והוא התעניין ברפואה הסינית, והיא באמת עובדת על פי המרידיאן. אני מאוד אוהבת את הדרך שבה היא קושרת בין גוף נפש. אני לא מטפלת גוף בהגדרה, אבל בגלל שאני ביולוגית, יש לי תואר ראשון בביולוגיה ועוד שניים שניים, ורוב החיים פיתחתי מוצרי נוגדנים למחקר רפואי, הקטע הפיזיולוגי מאוד מעניין אותי, מאוד משמעותי לי בחדר הטיפולים, גם מכתיב דרך אגב את הדרך שבה אני פועלת, אבל לא אכנס לזה עכשיו. ו... ולמרות שאני לא מטפלת גוף, אני יכולה באמצעות השיטה לסנכרן מערכות, כמו למשל המעבר בין נוזלי המוח, חוט השדרה למערכת העצבים, שזה כל ההולכה העצבית, לאזן בלוטות, להאיץ תהליכי החלמה, לשחרר מכאב, לכל מיני דברים שבעיניי הם מאוד משמעותיים, כי הם מאוד משפיעים על הדרך שבן אדם מרגיש, חושב ומתנהל באופן כללי, גם מנטלית. מבחינת ההישגים של השיטה הזאת, מבחינה רגשית, אז זה מכניס המון שקט, משפר שינה, משפר את היכולת שלנו לפעול במרץ, להשיג את היעדים שלנו וכדומה, לא אכנס לזה יותר מדי, אבל היתרונות הכי בולטים שלה מבחינתי, זה קודם כל שהיא מגיבה מאוד מאוד מהר, תוך 3-4 טיפולים אתה מקבל תוצאות שממש פרמננטיות ונשארות, היא עובדת רוחב על המון תחומים, כמו שתיארתי, גוף, נפש וכדומה. ההשפעה שלה היא ממושכת ולטווח ארוך. נשים שטופלו אצלי בביוסינטוני לפני 7 ו8 שנים, אומרות שכל מה שהם קיבלו שריר וקיים, לא זז, פשוט רוצות עוד דברים בדרך כלל. חוץ מזה שהטיפול הוא נעים, הוא כיפי, לשכב על סטים של דיסקיות קרמיות, שוקעים כמו שצריך, זה מאוד רגוע. מי שעובד קשה זו אני. ביוסינטוני בעצם כמו מכניס לנו קוד מחדש, הוא משקיט מערכות. אצל רוב האנשים, כמו שסיפרתי, התגובה מהירה, אבל יש משהו מאוד מעניין בקטע שמשיק מבחינתי להכניס קוד. אחד המקרים שאני נתקלתי בהם זה שהגיעה מטופלת, שהייתה בתקופה מאוד סוערת בחיים שלה, היא בדיוק נכנסה לתהליך של גירושין, והיא פתחה עסק עצמאי, כלומר הכל התהפך לה בבת אחת בחיים, וכשיש רעש כזה גדול, לפעמים קשה קצת לאמוד דקויות, ואנשים במצב הזה המון פעמים מאוד רוצים לשמור על השליטה,
ו... ואז הם באים ואומרים, אוקיי, אני באה לנסות טיפול אחד, רוצה לראות אם זה עוזר. ובאמת היא באה פעם אחת, אני אפשרתי את זה, למרות שבדרך כלל אני די עומדת על כך שיקחו סדרה קצרה לפחות כדי להשיג משהו. כשתחווה אמרתי לפחות נרגיע אותה, ואחר כך שוחחנו, והיא אמרה שהיא לא מרגישה שום דבר, וזה לא עבד עליה, והיא לא מרגישה כלום. ואחרי חודש היא מרימה טלפון ואומרת לי, תקשיבי, אני באמת חשבתי ששום דבר לא עבד פה, אבל בסוף החודש שמתי לב שכל ההתנהלות שלי הייתה הרבה יותר רגועה, הרבה יותר שקולה, לא נכנסתי למערבולת רגשות היסטרית בכל העניין של תהליך הגירושים שנכנסתי אליו. התחלתי לתקתק יפה את העסק, ותכלס אני הולכת יפה בדרך שלי, אז בוודאי שזה עובד, והיא המשיכה אחר כך להתחזק עם שאר הסשנים שהייתה צריכה. זה ככה ביוסינטוני על קצה המזלג. והשיטה השלישית שאנחנו נדבר עליה היא הציור האנרגטי. ציור אנרגטי זה חפץ מוטען. אני נולדתי עם יכולת העברה אנרגטית מאוד חזקה, אני יכולה להטעין כל חפץ שהוא לא אלקטרוני ממסה מסוימת. לצורך העניין אני עושה את זה בציורים. להטעין ציור ולהשתמש בו כחפץ מוטען זה פשוט נוח, מפני שציור אפשר להעביר ממקום למקום. התנאי העיקרי בעניין של ציור אנרגטי, כדי שהוא יעבוד, זה שמי שקונה אותו יתלה אותו במקום שבו יחסית נוכח במהלך היממה, מפני שזה מפעפע את האנרגיות, ואנחנו רוצים שזה ישפיע על מי שקנה אותו ועל סביבתו. מה שעוד מאוד, מה שמעניין עוד בציור אנרגטי, זה התהליך שאני עוברת כשאני עושה אותו. אז קודם כל, ברגע שאני מניפה מכחול, כמו הרבה מאוד אומנים אחרים, אני יכולה לספר לכם שאני נכנס לאיזשהו סוג של מצב מדיטטיבי, זה אותו נתק בין רצף המחשבות לתודעה, ומה שיפה זה שבתדרים מסוימים אני מתחילה לראות את הדברים בציור כמו בתלת מימד, ולפעמים ממש זזים, כלומר זה משהו שהוא מאוד חווייתי, וזה גם מכניס המון שקט. שלב מיוחד בעשייה הזאת הוא השלב שבו אני מטעינה את היצירה באנרגיות ומקבעת אותן. בשלב הזה האנרגיות עוברות דרכי כמו דרך צינור, אני לא שולטת במה שעבר דרכי, לא בעוצמה של האנרגיות, לא במהות שלהם ולא במהירות. בגלל שאני מתקשרת, אני יודעת מה עבר דרכי, כל מה שאפשר לתרגם למילים אני מתרגמת. הרוב תת מילולי, תת המודע תמיד יגרום לנו להימשך למה שתומך בצורך האנרגטי שלנו, ואת זה אתם תוכלו לראות גם בטעימה הקטנה שנעשה בסוף ההדרכה. מה עושה הציור האנרגטי? אני למדתי דווקא דרך האנשים שקנו ושיתפו אותי בחוויה שלהם. יש אנשים שהעידו על שינה טובה יותר, הרבה דיברו על מוטיבציה לעשייה, פחות דחיינות, שקט ורגיעה, כל הווריאציות על שקט, על תחושות ביטחון, ביטחון עצמי, ביטחון בדרך. הרבה דיברו על יצירתיות, על יכולת לפתור בעיות בקלות רבה יותר. דיברו על תקשורת מיטיבה, ביצועים בעסק, בחיים שלהם. הרבה דיברו על זה שפתאום הכל יותר הרמוני וזורם, ושקל יותר להשיג את היעדים. אבל היתרון הכי גדול בציור אנרגטי כחפץ מוטען, שאנחנו מקבלים ערך טיפולי בעצם באפס מאמץ. אתה תולה אותו וזהו, ומאותו רגע הוא עובד. בטווח האנרגיות בתוכו הוא מאוד רחב. זה אומר שרינה למשל ואני יכולות לבחור את אותו ציור, הוא יתמוך בצורך האנרגטי שלנו, שהוא לא בהכרח זה, ועדיין זה יעבוד גם לה וגם לי. יש מספיק בתוך כל היצירה הזאת, וזה מה שהופך אותה גם למשהו שווה ערך לריצה למרחקים ארוכים, כי זה מסיים לעבוד על משהו מסוים ועובר לאחר. דוגמה אחת פיקנטית, שחלק מכם כבר שהיו בהדרכות קודמות אולי שמעו עליה, שמעו אותה. אנחנו סיפרנו שהציורים עובדים על כל מיני תחומים בחיים שלנו, ואחד הסיפורים שאני מאוד אוהבת, ומי שקנתה את הציור הזה השביע אותי שאני אפיץ את הבשורה, כשמלאו לה 50, היא אמרה לבעל שלה, תשמע יעקב, הכסף שרצית להוציא על מסיבה קטנה למשפחה, אני מוותרת על זה, אני רוצה שניקח את הכסף ונקנה ציור אצל שרית. הם באו שניהם, בחרו את הציור שלהם, ותלו בסלון, אפילו שלחו לי בטובם את זה,
שאני אראה כמה יפה אצלהם בבית. ואחרי שבועיים וחצי אנחנו נפגשות. היא אומרת לי, תקשיבי, את לא מאמינה. אותם בדיחות קרש שהוא עושה כבר 20 שנה ומזמן נמאס לי לשמוע אותם, התחילו להצחיק אותי שוב. היינו יושבים מול הטלוויזיה, כל אחד, לא על קורסה נפרדת, על ספה נפרדת, ועכשיו אנחנו יושבים יחד. כל פעם שמתחילים ניצנים של ויכוח או ריב, הוא לוקח אותי, אנחנו יושבים מול הציור שלנו, והוא אומר לי, בואי נדבר, אין יותר טריקות דלתות בבית, אין צרחות, השיח מול הנוער שהיה אז מתבגר ומורד, הפך להרבה יותר מכיל ומכבד. תכלס כל האווירה בבית השתנתה, וגם אחרי שנתיים שפגשתי אותה, היא עדיין ידעה להגיד לי שהאנרגיות שתמונות בציור ממש הצילו לה את מערכת היחסים והתקשורת בתוך המשפחה. אז נכון שזה פיקנטי ונכון שזה יפה, אבל מה קרה פה בעצם? הזוג הזה קיבל את התוצאה שלהם גם מאוד מהר וחד. למה זה קרה? בדרך כלל כששני אנשים בוחרים יצירה, אני מצפה שזה יעבוד יותר רוחב. כלומר, בעוצמה יותר נמוכה, אבל על יותר תחומים בחיים. אבל אצלהם היה משהו מאוד מיוחד. הצורך האנרגטי שלהם, שהציור ענה עליו, היה גם חזק מאוד וגם משותף. ובגלל זה קיבלנו תוצאה חדה כמו סכין. אז לציורים, כמו שאמרתי, אנחנו נחזור אחרי שנסיים לשוחח על חמשת השיטות שלנו. טוב, 4. הכי פיקנטי. בכניסה לגלגולים קודמים יש 2 אופציות. קודם כל, אני נכנס לגלגולים קודמים בחדר הטיפולים. בגלל שאני מתקשרת, כשמגיעה מטופלת, שתחום מסוים בחיים שלה, תקוע על בסיס קבוע, או מתמיד או לפרק זמן ארוך באופן לא רגיל, ואם עמד שם בבסיס העניין איזושהי טראומה או משהו חזק במיוחד, אוטומטית זה קופץ לגלגול קודם. ואז קורים כל מיני דברים. קודם כל, אנחנו רואים מה היה שם ואנחנו יכולים להסביר. אנחנו יכולים לשלוח טיפול למקום הזה. המטרה, כשזה קורה, היא קודם כל לשחרר גורמים מעכבים, ב' להסביר לבן אדם מה קרה אם צריך להיכנס לזה מילולית, וג' אם יש שם טראומה לא נורמלית, אפשר לשלוח ריפוי לאותו פצע קדום ולשחרר מהעניין הזה. עכשיו, אחד הסיפורים שאני מאוד מאוד אוהבת, זה הגיעה אליי בחורה לסדרת טיפולים, כשהתלונה העיקרית שלה הייתה שבאף שלב בחיים שלה עניין הזוגיות לא הלך כמו שצריך. אם זה כשהייתה צעירה היא לא הצליחה לכונן מערכות זוגיות שהן ארוכות טווח, תמיד היו קצרות, תמיד זה היה מתפוצץ. די מהר היא לא הצליחה להחזיק זוגיות בשום אופן, וכשהגיעה לשנות ה-30 בחייה, אז היו לה 2 מערכות זוגיות שהן היו ממושכות יותר. הראשון היה עם איזה בחור שהוא היה ממש מהסוג איך קוראים לסוג הפושע? זה הנרקסיסטים האלה שמכוונים הכל סביב עצמם, והוא פגע בה מאוד. והשני היה בחור שהכירה אותו וממש הסתדרו ביניהם והיה על הכיפאק, והם החליטו להתחתן, ואיזה 2-3 לפני החתונה הוא ממש הפך את עורו והתחיל להתנהג אליה לא יפה ולדבר אליה לא יפה, והיה תחושה של כמו אווירה של סמי אלימות בבית, והיא פשוט ביטלה את החתונה ואמרה עדיף להישאר רווקת נצח ולא לחיות עם דבר כזה. והיא באה אליי שהיא כן רוצה להכיר וכן רוצה זוגיות, והיא מתלוננת על זה שרק מכשלות יש לה בדרך ולא הולך שום דבר. אצלה הקפיצה לגלגול הקודם נעשתה אצלה בהדרכה שלי. מה שקרה זה שהיא ראתה את עצמה כגבר אינדיאני, אחד הגלגולים העתיקים שלה ממש. זה היה תיאור מאוד מאוד ציורי, ממש סיפרה איך היא רואה את עצמה שטה במין סירה כזאת, בג'ונגל כזה, ודומה למה שאנחנו רואים תמיד סרטים של האמזונס וכל מיני כאלה. ואותו אינדיאני לץ
די זיגזג שם בין הרבה בנות זוג, היה לו מין ארמון כזה, והוא מאוד פגע בהן בעצם, בבנות הזוג שלו. והיא באה לעשות פה תיקון והיא משלמת מחיר, והכניסה הזאת לגלגול קודם, אני לא יכולה להגיד שהיא ברגע מחקה את כל העניין וסידרה את הדברים מאלף עד תף, אבל היא מאוד סייעה להבין את הבסיס של הדברים, ואפשרה תוך כמה טיפולים לשחרר לה עוד ועוד דברים, ולהביא אותה לדרך בסופה יכולה להביא אל עצמה באמת את הרצוי כמו שצריך. האפשרות השנייה בעניין של להיכנס לגלגולים קודמים, זה פעילות עצמאית. אני מאוד בעניין שאנשים יטפלו בעצמם, יעשו בעצמם למען עצמם, יפעלו למען עצמם בצורה מרפאת ומטפלת. אני מאוד מאמינה בזה. אצלי למשל יש סדנה שאני רצה איתה מזה זמן, קוראים לה, זו סדנת מבוא שקוראים לה מגלים גלגולים. בסדנה הזאת אנחנו משקיטים מערכות, מרגיעים, מנקים זבל, וזה מאפשר לנו, כשאני מלמד את הטכניקה, להיכנס לתוך גלגולים קודמים, לסייר בהם. יש אנשים שהם מאוד עצמאיים, ואחרי הסדנה הזאת הם כבר מתרגלים לבד. עם האימונים בגובה, מה שנקרא, ועם הזמן אנחנו יכולים להגיע למקומות שבהם נוכל להועיל לעצמנו, אני אדבר על זה תכף. מי שלא מסוגל להמשיך בעצמו, ומרגיש שהוא צריך עזרה בעניין הזה, אז יכול להמשיך בסדרת תרגולים קבוצתית. זה יכול להיות זום, זה יכול להיות פרונטלי, כשהמטרה פה היא כזו. קודם כל, כולנו מלאי ידע קודם מגלגולים קודמים, אנחנו יכולים להשתמש בו, הוא מצוי בנו, ואנחנו יכולים להשתמש בו כדי ללמד את המוח שלנו שבעצם הכל אפשרי. כשבן אדם מגיע למצב שבו חופשי ומצליח לסייר בגלגולים שלו, יש לו את אפשרות להיכנס לגלגול שבו דברים שלא מסודרים היום היו מסודרים פעם, להראות למוח שפה זה הולך, המוח יודע שפעם הוא עשה את זה, שזה בעצם אפשרי, וברגע שאנחנו יודעים שדברים אפשריים, אז אנחנו באופן טבעי נפעל אחרת, במקום הרבה יותר בטוח. הדבר השני שאנחנו יכולים לעשות באמצעות הסיור בגלגולים, זה לשחרר גורמים אחד או יותר מעכבים או חוסמים, כמו שסיפרתי שעושים גם בחדר הטיפולים. אז מי שמעניין אותו סדרת מבוא כזאת, אז הבאה היא כבר אין מקומות, אבל ברגע שיהיו תאריכים חדשים, אני אשמח לידע, פשוט קחו את הטלפון שלי, תשלחו לי וואטסאפ, מי שמתעניין במגלים גלגולים יגיד, ואני אזמין אותו ברגע שיהיה מקום. טוב, 5. דמיון מודרך ומדיטציה בתקשור, בעיניי זה קסם. קודם כל, הם הולכים ביחד מבחינתי תמיד, כשהמדיטציה בתקשור משמשת להשקיט מערכות, לזרוק זבל, להרגיע, היא בעצם סוללת את הדרך לדמיון המודרך, שבו אנחנו מלמדים את המוח דברים חדשים. עכשיו, יש לנו כל מיני מטרות שאנחנו יכולים להשיג באמצעות הדמיון המודרך, מבחינתי, זה קודם כל להכניס שקט ורגיעה, זה כבר מאפשר לנו לפעול אחרת. השני, לשפר את יכולת ההקשבה שלנו, גם לעצמנו וגם כלפי חוץ, כי כשרעש הרגע יורד, אנחנו יכולים להתנהל קשוב, שקט ואחרת, לרפא פצעי עבר, גם כאן, ברגע שאנחנו משנים את הסיפור שלנו, אנחנו יכולים לשנות את הסיפור הפנימי אצל הבן אדם, וזה משחרר אותו מכל מיני דברים שתקעו אותו, ומה שעוד ניתן לעשות זה לשפר ולשנות דרכי התנהלות, כי סיפרנו משהו חדש למוח. אז איך זה קורה בעצם? הכניסה למצב מדיטטיבי, היא משקיטה את המערכות, מאפשרת לעשות את הניקוי, אנחנו מלמדים את המוח את הדברים החדשים, והכל נעשה תמיד בליווי תדרים מרפאים, מנגנים בקערות טיבטיות. לקערות טיבטיות יש תדר מרפא, הוא מאוד משקיט את הכל, ואז זה פותח את הראש ליכולת לקבל ולספוג את כל הדברים החדשים. זה חלק מאוד מהותי במערך הזה מבחינתי, והיתרונות של דמיון מודרך ומדיטציה בתקשור, זה קודם כל שאפשר לעשות את הטיפול הזה בעצם בקבוצה, ועדיין הוא יהיה יעיל וטוב. אפשר לעשות אותו גם פרטני כמובן, ומה שעוד טוב שאפשר לעשות אותו מרחוק בטלפון או בזום, וזה עובד בדיוק אותו דבר. זה פשוט נעים, ויכול לשים כל אחד מאיתנו על מסלול אחר, נעים ושקט יותר. אז לפני שאנחנו נעבור
דובדבן שבקצפת, שזה הסבב מסרים שלנו, ולשאלות כמובן. אני רוצה לספר לכם על הסדנה החדשה שאני משיקה עכשיו, קוראים לה סדנת השקט הפנימי. שם אנחנו משלבים את השיטות להעלאת התדר והשקטת המערכות, כמו שסיפרתי לכם קודם. סדנה מעשית, חד פעמית, בת 2.5 בערך, היא חווייתית מאוד. עד 5 משתתפים יכולים להשתתף. שימו את הטלפון שלי, מי שרוצה, מתעניין, בבקשה, מוזמן לשלוח לי וואטסאפ. אז עכשיו מגיעים לדובדבן של הקצפת. מה שאני מזמינה אתכם לעשות, איזה ציור אנרגטי מתאים לי ומה זה אומר, מה שאנחנו נעשה זה ככה. כל מי שרוצה להשתתף מוזמן. תסתכלו על התמונה. יש פה 4 ציורים, הם ממוספרים. כל מי שרוצה להשתתף מוזמן לכתוב בצ'אט ככה. את השם שלו, כמו שכתוב בתעודת זהות, שם האמא והגיל. אצלי למשל, רוני שרית רויטל זיו, ככה כתוב בתעודת זהות שלי, בת נילי, בת 58, והציור שאני אבחר, נגיד 1, לא משנה. ככה זה הרצף. שרית רויטל זיו, בת נילי, בת 58, במספר. בסדר? אני אספר לכם, אני אגלה לכם סוד קטן. אם יש משהו שאני הכי אוהבת לעשות, זה לתקשר, ואני מאוד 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 אוהבת לעשות סבבי מסרים. יש בזה משהו שאני באופן אישי מאוד אוהבת. אפשר לסגור כבר? בחרתם כולם תמונות? כל הכבוד לכם, נרשמתם כולכם. מעולה. תודה, אוריה. טוב, אני רואה שראשונה זאת מיכל יוגב, שבחרה את תמונה מספר 2. לתמונה מספר 2 קוראים, אתם תשימו לב דרך אגב שהאנרגיה של תמונה, שלום יונה אילן שעכשיו אני רואה אותה, שהאנרגיה של תמונה בכל יצירה היא בעצם זהה לכולנו, וההבדל היא הדרך שבה כדאי לנו להתנהל כדי שנוכל ליהנות ממנה. פה אני יכולה לספר לכם שאני נעזרת גם לעתים בקלפים שהם נותנים לי משהו כמו מין תכל כזה, שממנו נופל שאר התקשור, מה שנקרא. אז מיכל יוגב היקרה, כן, הציור שבחרת נקרא שדות אביביים, והאנרגיה שם היא של שגשוג, של פריחה, אהבה, המון עשייה ממקום של אהבה, הצלחה, יצירתיות, ביטחון עצמי, בהירות וביטחון בדרך. וכדי שתוכלי ליהנות מהאנרגיות האלה, יש כמה דברים שכדאי לעשות. הראשון, לעמוד על שלך במקומות שהם עקרוניים, לא להתפזר על הקטע הזה ולא לבזבז אנרגיה. מה שנקרא, לבחור את המלחמות שלך. דבר שני שכדאי לעשות, זה לפתוח את העיניים, את האוזניים ואת הראש לכמה דברים. א', כשאנחנו לא רע בכלל, יהיה למצוא עוד נקודות הסתכלות, מבט ותפיסה על דברים קיימים בחיים שלך. יש פה את העניין הזה שעדיף שלא לפעול כל הזמן באותה דרך, כי אי אפשר לצפות לתוצאה אחרת אם רוצים להתקדם. והדבר השני, זה שהמון פעמים אנשים סביבנו יש להם רעיונות ועצות, והמון פעמים אנחנו מתייחסים אליהם כאל חופרים. אז יכול להיות שהם חופרים וזה נכון, אבל כן כדאי להקשיב. למה? כשאנחנו שומעים את הדעות של אחרים ואת העצות שלהם, זה מרחיב דעת. אנחנו לא חייבים לקחת את הכל, ולא יכולים להשתמש בכל, אבל לשמוע זה פותח את הראש ומגלה לנו שיש עוד דברים בעולם. אז כן לפתוח את הראש, כן להסכים, לבחון זוויות הסתכלות אחרת על דברים, ולעמוד על שלך כשצריך, לא צריך להגזים עם זה. בסדר? תודה רבה. בבקשה. הבאה, סליחה, אם מישהי בחרה את אותו מספר, אז אותם דברים נכונים גם לגביה, או שזה לא זה מה חייב? שהסברתי, שהאנרגיות הן אותן אנרגיות, לא בהכרח הדרך פעולה. פה אנחנו נבדלים אחד מהשני. הבנתי, תודה. בסדר? אחר כך יש לנו את רחלי כהן, היקרה, שבחרה את ציור 4. ציור 4 קוראים לו ים ועננות רכה.
האנרגיה היא של שיח מיטבי ורגוע, של יכולת להביט פנימה והחוצה למרחב, התנהלות הרמונית, יכולת להירגע ולהשקיט מערכות כשצריך. יש פה המון את העניין של להיות עשה בעצמך למען עצמך, בלי להיות בעצם תלוי בסביבה בהקשר הזה. הם יכולים, זה מצב שבו השאיפה פה, למצב שבו הם יכולים לעשות רעש עד מחר, אבל רק אני ומה שקורה בתוכי יאפשר להם להשפיע עליי או לא, וכדי שתוכלי ליהנות מהעניין הזה, יש כמה דברים שכדאי לעשות. הראשון והמשמעותי ביותר, זה למצוא עוגן, מקום אפילו מנטלי, תומך, שבו את מתקבלת כפי שאת, ולא משנה מהן הנסיבות, בלי שום תנאי, זה הקטע המהותי. הדבר זה השני, מקום פיזי? לא, זה יכול להיות מנטלי, זה יכול להיות איזה מי מנטלי? למה את שיקשיב גם. מתכוונת? מישהו שיקשיב? גם מי שיקשיב, רק רגע. חברים, כדאי לכם בדרך כלל להקשיב עד הסוף, כי אם אתם קוטעים לי, אז כן, אתם סליחה. מפספסים. מה שעוד כדאי לעשות זה להתנהל ממקום של בחירה ברצוי, גם כשדברים נראים לנו נכפים עלינו, ואנחנו עושים דברים שהם איפשהו בתוכנו אנחנו בחרנו את זה, אי אפשר להתעלם מזה, כל נקודה בחיים שלנו היא בחירה לטוב או לרע. לפעמים צריך ללכת נגד הרוח במקרה שלך, בשביל להשיג דברים, אל תפחדי מזה. בסדר? כשאת אומרת בחרנו, הכוונה בגלגול לפני זה שנולדת. יכול להיות הסכם נשמתי, זה יכול להיות גם בחירה של, כי יש לה איזשהו רווח. המון דברים שאנחנו עושים והם נראים איך, אם נשב בראי הזמן ונמצא אותם, נסתכל עליהם, נגלה שהיה לנו רווח שם. את הרי מכירה שלבחור שני ילדים נכים מתוך שלושה, אני מאמינה שזה מגלגול ולא אני מכיף. גם מעריכה שזה הסכם נשמתי בגלגול, הבנתי, תודה. בטוח. אפרת היקרה, בת כרמלה, בחרה את 2, שדות אביביים, גם. זה אותה אנרגיה של שגשוג, פריחה, אהבה, עשייה ממקום של אהבה. יש פה המון מקום לאהבה עצמית, לקבל את אני כמו שאני, הצלחה, יצירתיות, ביטחון עצמי, בהירות, ביטחון בדרך. יש אנשים אצלך כשאת יודעת איפה את עומדת ויש לך דרך ברורה, את פורחת, ביצועים שלך יותר גבוהים בנקודות האלה. בזמן הקרוב יהיו הרבה רגעים בהם כדי לחיות טוב תצטרכי גם ללמוד להרפות, גם לקחת נשימה וצעד אחורה, ו... ואם יש דברים שתקועים בחיים שלך ואת מרגישה שהם לא מסתדרים זמן רב מדי, כדאי לפרק אותם לחתיכות קטנות, שבכל אחת מהן בנפרד קל יותר לטפל, כי אי אפשר להשאיר דברים כמו שהם. זה תוקע אנרגטית לגמרי בכל מיני תחומים, אפילו שהם לא קשורים. בסדר? אורנה, בת שולמית, בת 61, מה השם משפחה? אורנה, זו את, אוקיי, אני רואה. אורנה, בת שולמית, היקרה, בחרה את מספר 3, ששפע ואהבה נפגשים. שפע, אז יש לנו שפע, אהבה, התנהלות הרמונית ושמחה. שפע הוא לא רק כלכלי, זה יכולת כללית להביא את הרצוי לחיים, להתפתח, להתרחב, להביא את כל הדברים הטובים שיש בך החוצה, כדי שתוכלי להתנהל הרמונית, וממקום יותר שמח. יש כמה דברים שצריך לעשות. אחד זה ללמוד מהניסיון, הוא לא יושב שם סתם, הוא נמצא פה כי אנחנו לא צריכים לחזור על דברים שלא הלכו לנו קודם. כדאי להסתובב פקוחת עיניים, אני יכולה להגיד לך, חודשיים הקרובים חלון הזדמנויות פתוח לגמרי אצלך, ואז להסתובב פקוחת אוזניים ועיניים, לראות איפה יושבות אותן הזדמנויות ופשוט לנצל אותן. תנהגי בנחישות כשצריך. עדינה עדינה, אבל יש לך את הפלדה בפנים, אני יודעת, אז לא לפחד. את לא חייבת לצאת נחמדה עם כולם, תשכחי מזה. אף אחד לא בסדר עם כולם לנצח, אוקיי? ותמיד, זה לא ככה. אז זה בהצלחה. בואו נראה מי הבא. בתיה, את פה? בתיה בת בלה, איזה יופי, בחרה את ציור אחד.
קוראים לזה נופים בתכלת, אנרגיה של שקט, שלווה, רגיעה, אהבה, המון אהבה עצמית, לתת לעצמי מכל הלב, לא מתקמצנים לעצמנו בכלום, הרמוניה, זרימה, בהירות, להסתכל קדימה, כושר עמידה, פה אני לא ממש דואגת לך, אה, כדי שתוכלי ליהנות מהאנרגיות האלה, קודם כל, את בן אדם מאוד מיוחד, ואני ממליצה להיות אותנטית, זה אומר לבוא כמו שאת, בלי לנסות להתאים את עצמך לסטנדרטים זרים, כי מה שיש בך הוא הרבה יותר איכותי מרוב הדברים שאת תפגשי מסביב. מה שצריך לזכור זה שני דברים. א', שאם אנחנו תקועים באזור הנוחות, אז שום דבר לא מתקדם, אז את זה אני בטוחה שאת יודעת. והדבר השני, שדברים טובים מתבשלים לאט, ולפעמים צריך להיות סבלני ולתת להם זמן. אז למרות שאת אוהבת לראות את הדברים כאן ועכשיו, תנשמי עמוק, תגייסי סבלנות, תבואי כמו שאת, ויהיה בסדר. וואו, וואו, תודה, תודה. באהבה, אוהבת אותך, אוהבת אותך. הדדי. קרין ישראלוב, יקרה, ציור מספר 2, קרין ישראלוב, בת אלינור, בת 24. גם את בחרת את שדות אביביים, האנרגיה של שגשוג, של פריחה, לרוץ בדרך שלך, מה שנקרא, אהבה, אהבה עצמית, לקבל את עצמך כמו שאת, לטוב ולרע, חשוב מאוד, זה בסיס להצלחה וזה מכניס המון שקט, כי כל זמן שאנחנו נסתכל בביקורתיות על עצמנו, אנחנו נחליש את עצמנו, יצירתיות, היכולת ככה למצוא את עצמך ואת האיחוד, ביטחון עצמי, בהירות, לדעת לאן את הולכת, לקבוע לך דרך, שיש לך דרך, טוב לך יותר, למרות שנראה לי שאת אחת שאפשר לזרוק במדבר ואת תסתדרי, וביטחון בדרך, וכדי שתהני מהאנרגיות האלה, אני ממליצה לך לעשות כמה דברים. קודם כל להתנהל ממקום אחראי. ברגע שאנחנו לוקחים אחריות על כל העניינים שלנו, העסק נראה אחרת, מה שלי. אנחנו מתחילים להביא אלינו עניינים רציניים יותר, שקולים יותר, לא עושים שטויות. אם את מרגישה שאת עדיין לא מצאת דברים עמוקים שאת מחפשת, אה, כמו הייעוד שלך ברגע הזה, הרי בכל רגע שאנחנו חיים אנחנו על ייעוד מסוים, הוא משתנה במהלך החיים, אבל עכשיו אם את מרגישה שאת צריכה דרך ייעוד ודברים שקשורים להתפתחות שלך כבן אדם בוגר יותר, אה, מומלץ להסכים לצאת לאיזשהו מסע מדי פעם. ובמסע כזה אנחנו לומדים, ואנחנו לא מוותרים לעצמנו, ואנחנו מסכימים לעשות דברים שלא עשינו קודם, ולפעמים, במקרה שלך, כדי להצליח ולהתקדם, אז יש גם לצאת למסע וגם להסכים ללכת בדרך אחרת ממה שהלכת עד היום. זה משמעותי פה, צריך זה מאוד חזק. בסדר? כן, תודה רבה. בבקשה. אנה יהודית שחורי. אוקיי, אבל לא אמרת איזה מספר, או שכתבת למטה? איזה מספר את יהודית? 2. מספר 2? כלומר, את גם בשדות אביבים? לא יודעת מה כן, שתגידי. שדות אביבים, שגשוג, פריחה, אהבה. אהבה עצמית היא מאוד חזקה פה, והיא ממש משיקה לעוצמות. הצלחה, יצירתיות, ביטחון עצמי, בהירות וביטחון בדרך. תשקיעי בעצמך. שימי את עצמך בראש התור, זה משמעותי עכשיו. אחרים יכולים לדאוג לעצמם, הם לא גורים ולא ילדים קטנים. שמרי על עצמך, תשקיעי בעצמך. תני לעצמך קודם כל. לפעמים כשאנחנו מפליגים בדמיון, אנחנו מזהים נקודות אמת חזקות מאוד בתוכנו, ואני ממליצה לעשות את זה, כי שמה נמצאת האמת בקשר של מה מתאים לנו ומה נכון לנו ומה אנחנו רוצים באמת. תתמקדי במה שחשוב, לא להילחם עם הסביבה, לא עם עצמך בעיקר. את זאת את. לנסות להתאים את עצמך לסטנדרטים זרים
זה הטעות הכי גדולה שאפשר לעשות עכשיו, זה לא נכון. אנחנו צריכים שקט, קבלה ונתינה בעצמך, לעצמך, כמה שיותר. כל השאר יסתדרו. שים את עצמך בראש התור. זה הכי חשוב עכשיו. תודה. בבקשה. רן בן יוכבד. 4. ים ועננות רכה, באנרגיה של שיח מיטבי ורגוע. היכולת להביט פנימה והחוץ על המרחב. התנהלות הרמונית ויכולת להירגע ולהשקיט מערכות כשצריך. יש משמעות מאוד גדולה לשיח הפנימי. לאלף את עצמנו, לבצע שיח פנימי אוהד וחסר שיפוטיות. זה עבודה זה עבודה רצינית, זה תהליך, ולומדים את זה, וכדאי להיכנס לזה, גם אם זה בצעדים קטנים ובסבלנות. אהבה לעצמנו, סבלנות לעצמנו וקבלה של עצמנו, כמו שאנחנו, זה סופר חשוב עכשיו. זה יאפשר לנו לעשות כמה דברים. קודם כל, ברגע שאנחנו שלמים עם מי שאנחנו, אנחנו יכולים לאסוף כוחות ואומץ בשביל לקדם דברים שהם משמעותיים לנו, גם אם זה דורש מאיתנו לשנות את דרכינו ולפעול בצורה שונה לחלוטין, גם מבחינה חשיבתית, מהדרך שבה שפנינו עד כה. כדי שתוכל לעשות את זה, אני ממליצה למצוא מקום שהוא שווה ערך לאי של שקט. מקום שבו אפשר לפרוש אליו מדי פעם, להיטען, להירגע, להשקיט מערכות, מקום שהוא לפחות מבחינה מנטלית כמו רק שלך, מקום של שקט. להשקיט מערכות זה א' ב', כי אם אתה רוצה להתקדם, כמו שתיארתי קודם, התהליך צריך להיות משמעותי מאוד, לא פשוט, עם חלק מנטלי מאוד מאוד חזק, שזה החלק של השיח הפנימי. בסדר? אוקיי, הבא. אוריה, בת רחל, בחרה גם את 4, את ים ועננות רכה. הוא מדבר על שיח מיטבי ורגוע, זה האנרגיות בתוכו. היכולת להביט פנימה והחוצה למרחב. יש פה עניין רציני מאוד של יכולת לנטרל את השפעת הרעש החיצוני במקרה הזה. להביט פנימה והחוצה ממקום לא שיפוטי, מקבל, שמסוגל להרפות כשצריך. יש פה אנרגיה של התנהלות הרמונית, לא ללכת עם הראש בקיר, יכולת להירגע ולהשקיט מערכות כשצריך, וכדי שתוכלי ליהנות מהעניין הזה, יש פה כמה עניינים מהותיים. הראשון, להתנהל ממקום של אמונה, אמונה בעצמך, ביכולות שלך, אמונה בדרך, והכי חשוב, אמונה שיש מי ששומר עלייך, ולא ייתן לך בעצם ליפול באמת. יכול להיות שאת תעברי את הניסיונות שלך בחיים, ברור, אבל יש מי ששומר ומשגיח. דברים לא קורים סתם, ואל תפחדי. כן חשוב להקיף את עצמך באנשים תומכים. מי שהווייב שלו לא נכון ומרעיש לך, אם את יכולה לתפוס ממרחק, זה יהיה טוב. אני בטוחה שבתחושת הבטן שלך את יודעת ממי נכון להתקרב ועוד יותר, ממי נכון להתרחק. תעשי את זה. לא נעים לי, מת מזמן. תדאגי לעצמך. בסדר? יש מי שצריך אותך חזקה. אז להאמין, לשמור על עצמך חזקה, ולהתנהל ממקום של בחירה בטוב, טוב לך. לא טוב לכם, טוב לך. תדאגי לעצמך בבקשה. אוקיי? מאיה. מאיה רוזן בחרה את 1, נופים בתכלת, באנרגיה של שקט שלווה. רגיעה, אהבה. הרמוניה וזרימה, אני יודעת שאת עושה ממקום של אהבה, ופה נחוץ איזון. שימי לב לנתינה שלך, שהיא לא מרוקנת, שהיא ממלאה. בהירות וכושר עמידה, וכדי שתוכלי ליהנות מהדברים האלה, יש מהאנרגיות
האיכותיות האלה, יש כמה דברים שכדאי לעשות. להתעסק עם מה שחשוב לך, זה ברור. להשתדל להתמקד בכל זאת, למרות התקופה המאפנה הזאת, במה שטוב, במחצית הכוס המלאה, להשתדל ממש להתרכז בכיוונים האלה. צריך להוריד הילוך מדי פעם, צריך לדעת מתי לעשות את זה. לפעמים דברים נראים לנו בלתי אפשריים, שהכל קשוח, אבל תאמיני, עם התנהלות ממקום של אמונה שיש סיכוי ודברים שאת רוצה באמת יכולים לצאת לפועל, פשוט יביאו אותם. לשחרר ספקות קצת. בסדר? מעולה, תודה רבה. באהבה. אני רוצה להזכיר לכם, אני מקווה שכולכם הכנסתם את הטלפון שלי לוואטסאפ שלכם, את המספר שלי לטלפון שלכם. אני רוצה להזכיר לכם את הסדנה החדשה שלי, שבה אנחנו מכוותים מחדש בעצם את הראש שלנו, וזה מה שמאפשר שומעים לנו אותך. להיכנס לאותו שקט עמוק. אני חושבת שזה כלי מטורף לחיים, ואני מאוד מאוד רוצה שכמה שיותר אנשים יקבלו אותו, ומי שנרשם היום, כמו שסיפרתי לכם, אז יקבל את המחיר המיוחד שלו, אז כן תירשמו ותנו לעצמכם, זה מגיע לכם.